ויבקה, אנחנו נעשה קפיצה קלה לסלוק ה-40. הוא שואל אותו, את המאסטר, How to cross this ocean of phenomenal existence? What is to be my fate? And which of the means should I adopt? As to this, I know nothing. Condescend to save me. And describe at length how to put an end to the misery of this relative existence. אז בואו נפתח את זה רגע. בעצם, אם מישהו ילך אחורה ויקשיב, זה מוקלט, הוא תיאר כל מיני תהליכים, גם של אבולוציה, גם מה נדרש מתודעה שהיא בשלה לעשות עבודה. ועכשיו הוא בא ושואל אותו, אוקיי, איך, how to cross this ocean of phenomenal existence? הוא עושה פה הבדלה, הוא אומר, איך לחצות את אותו ים שהוא לא the real existence, הוא the existence of phenomena, דברים ש מופיעים. ואם הם מופיעים, מה זה אומר? שהם גם נעלמים. ו what is it to be my fate? And which of the means should I adopt? הוא שואל אותו, איזה דרך יש לי לאמץ? As to this, I know nothing. לגבי זה אני לא יודע כלום. אז בעצם, אם נראה מה הדרך של התודעה להשתחרר, מהי? אם נסתכל מהדבר הכי פשוט, מתוך רגל המבט שלה מופנה לאן? החוצה. הדבר הראשון שיש לה לעשות זה להתחיל להפנות את המבט פנימה. נכון? ברגע שהיא תתחיל להפנות את המבט פנימה, במקום שהיא תתעסק עם האובייקטים של העולם, היא תתחיל לראות את המחשבות על האובייקטים של העולם. את המחשבות על הגוף הפיזי. את המחשבות באמונות, במושגים שהיא ימצא. כן? אז הדבר הראשון שיש לתודעה לעשות זה להפנות מבט פנימה. כי ככל שהיא מפנה את המבט יותר פנימה, היא מתחילה לחזור למקור האור. מקור האור זה מי שכל אחד. זה טבע אמיתי של כל אחד. כן? אז זה הדבר הראשון שנדרש, כי אפילו אם מסתכלים על תינוק, מהרגע שהחושים שלו נפתחים, או שהוא יוצא, המבט שלו הוא מכונס, והוא לאט לאט, מה קורה לו? החוצה. והחוצה, והחוצה, כן? זה בסדר, זה המצב הטבעי אולי, או הרגל שקורה לתינוק, שנבנה, ואז מגיע איזה שלב שאנחנו מתחילה להיות הבנה שרגע, אין מענה שיוצאים החוצה. כי ככל שאני יוצא יותר החוצה, גם אני מאמין שהמחשבות הן אמיתיות, ואני מאמין שמה שאני תופס הוא ממשי, ובקלות אני נסחף ונכנס לתוך בלבול. ממש בקלות. כן? אז הדבר הראשון שלתודעה יש, זה להפנות את המבט פנימה. מה עוד, אחרי שהיא מפנה את המבט פנימה, מה יש לה לעשות? לעבוד עם המחשבות. נכון. יש לה לי שמשהו יתעורר בתודעה, להתחיל לעבוד עם המחשבות. לבחון אותם, כן? להטיל ספק לגביהם, ללמוד לרכז אותם, ללמוד לעשות הבדלה במחשבות, כן? מה זה אומר לרכז אותם?
זה אומר, אם התודעה נותנים לה להתרכז על משפט, אז היא, היא לומדת להתרכז. אם לא, היא קופצת ממחשבה אחת למחשבה אחרת. היא נשארת לכאורה בריכוז, רק זה לא ריכוז אמיתי. כי מישהו אומר, אוקיי, אני אהיה מפוקס על איזה מטרה שיש לי. רק התודעה קופצת למלא דברים, כי זה החוצה. אז זה לא, זה לא באמת מיקוד. ברגע שממקדים את התודעה על עצמה, או על משפט, כן? או יש תרגולים שאו מנטרה, או שלמקד אותה על הנשימה, או למקד את התודעה על תחושה, כבר בונים מיקוד. כן? וזה אומר למקד אותה שהיא תהיה יותר נוכחת. כי הרגל שלה זה עבר עתיד. עבר עתיד, שום כלום ממה שקורה. אני ראיתי את זה מאוד חזק כשעשינו חקירות. כי זה כאילו אני נשארת על השאלה, אבל אני מתחילה לסתות. נכון. זה בקלות גם, אפילו שחוקרים את המחשבה, התודעה מתחילה לספר, מתרצת ומוצאת סיבות למה, וככה היא זזה. וככל שהיא זזה, יש פחות יכולת ראייה. אז נחזור לקטע שהקראנו. זה, הוא שואל אותו, אני לא יודע מה המילה הזאת, הוא אומר condescend to save me, או condensed, יכול להיות. מה זה? מרוכז. אוקיי. אז הוא מבקש שהוא יציל אותו. And describe at length, ותבטא או תתאר באורך, how to put an end to the misery of this relative existence. הוא אומר, בבקשה תתאר איך שים קץ. כן. שיגמר, או לשים קץ לסבל of this relative existence. עוד פעם, the relative existence is in the mind. כן? אנחנו לא מתעסקים עם האובייקטים של העולם, זה עם התודעה עצמה. וזה מצביע שגם אותו אדם, אותו תלמיד שמחפש את האמת, הוא כבר מזהה שיש רק סבל בהזדהות עם המחשבות. In the relative existence. כן? הוא מזהה שיש רק סבל. זה גם מצביע שגם אם מישהו חושב ומדמיין שיש אדם על פני כדור הארץ שהוא לא סובל, אין יצור כזה, אלא אם הוא ישתחרר מזדהות עם המחשבות ובעצם חווה את מישהו. זה אומר, לכן בכל מיני מסורות תיארו או שסיפרו שבודה אמר, זה לא משנה, שבעצם כולם סובלים. והערה זה להשתחרר מהסבל, ואז שאלו אותו, ומה אז? הוא הצביע, תחוו בעצמכם. כן? כי בעצם הטבע האמיתי של כל אחד זה עושר מוחלט. שגם אפילו הדבר הזה משגע את התודעה. מה זה עושר מוחלט? איזה עושר מוחלט? כי התודעה מכירה רק הנאה רגעית, והיא מלבישה, ולזה היא קוראת עושר.
אז יש הבדל בין הנאה לאושר. הנאה תמיד היא מנטלית. מפנית. כן. ואושר הוא לא מנטלי. הנאה היא תמיד תלויה במשהו חיצוני, ואושר הוא לא נסיבתי. ורק פה אני מעוניין להתעכב על מילה, describe at length how to put an end to the misery of this relative existence. הוא מבקש ממנו ש describe, יתאר בעריכות איך לשים קץ לסבל של היקום היחסי. ומה הסיבה? בעצם מה ששם קץ לסבל זה ידע. והוא מבקש שהוא יתאר וישתף איתו ידע. כי ידע זה אור, וסבל זה בורות, זה חושך. ואור מסיר את החושך. האור גם, הידע בונה בתודעה נחישות, הבנה, מאפשר בהירות, מאפשר לה להפנות את המבט פנימה עם ההבנה מה הסיבה, מאפשר לעורר בתודעה את היכולת הבדלה, כן? וככל שהתודעה נחשפת לידע, זה אומר חושפת את עצמה לזה על ידי הקשבה או קריאה, בעצם לתודעה יש פחות מחשבות אובייקטיביות. למה? כי הידע הוא יותר מופשט, והמופשט חודר לגשמי. זה אומר, כשאתם הוגים וחושבים ומתעסקים על אפילו משפט שהתודעה לא מצליחה להבין, שמצביעה על הטבע של מי שאתם, או מצביעה על איזה מנגנון, באותו זמן היא לא חושבת מה היא הולכת לקנות במול, וכמה כסף עוד צריך לעשות, או כמה כסף יש בבנק, ומה אני צריך, היא לא מתעסקת החוצה. המבט שלה מופנה פנימה. שאלה, אבל לפעמים אני אומרת איזה משפט אני חוזרת על עצמי, אבל אני לא באמת מרגישה שאני חובה אותו, שאני, כמו למשל אני שקט, אני עדות תאורה, אני שקט ושלום, לא משנה, משהו מהסגנון הזה, אבל לא, זה כמו איזה מנטרה יותר מאשר מה קורה במצב כזה. זה אומר הריכוז הוא מכני אוטומטי, מכיוון שהתודעה כבר תרגלה לעשות דברים באופן אוטומטי, מכני, התשומת לב יכולה לברוח. גם כשאני מתרגלת, התשומת לב בורחת. כן, זה אומר אין מספיק נוכחות, יש לך לשנות קצת את הטקטיקה. אז אם בהתחלה לתודעה אין את היכולת להתרכז לאורך זמן, הריכוז שלה הוא יותר קצר, אז זה לתת לה להתרכז משהו קצר, ואז שהיא קופצת לתת לה לקפוץ לעוד ריכוז שהוא קצר, ואז היא קופצת לתת לה לקפוץ לעוד ריכוז שהוא קצר. זאת אומרת, לקצר את המשפט. או לקצר או לשנות. מה זה אומר? לשנות רק להישאר סביב אותו מיקוד. אני אתן דוגמה. מה עם הנשימה? גם טוב. גם למקד חזרה לנשימה. ולרוב כשעם הנשימה נדרש לעצור. אם לא עוצרים, התודעה בורחת מהר מהנשימה, אפילו יותר מהר מריכוז משפט במחשבה. מה זה אומר לעצור? מה לעצור? לעצור פיזית.
אם תנסי כל אחד לבדוק במשך היום, אוקיי, הוא יתבונן בנשימה וימשיך במעשיו אחרי אפילו לא שנייה, התודעה כבר ברחה מהנשימה. זה אומר, התרגול הזה, למרות שהוא גשמי יותר הנשימה, בקלות יותר התודעה מתוך הרגל בורחת מהנשימה. אז התבוננות בנשימה הוא כלי למשהו מסוים, מכיוון שהתודעה בורחת בעולם המחשבות, להגן אותה למשפט. או להבדלה ולהקפיץ אותה מנושא לנושא במחשבה מאפשר ראייה יותר מהירה כשהיא בורחת. מה זה אומר? אני מודעות תאורה שלא משתנה, מתרכזי על המשפט, פתאום מצאת שאת ברחת. אז פתאום תראי, אוקיי, המחשבות האלה זה, הן דמיוניות, זה לא מי שאני. עכשיו תתעסקי בזה, לא יותר מכני. מה הסיבה שזה לא אמיתי? זה בכלל אני מתעסקת במשהו שהוא עוד לא קורה. אז עכשיו הבאת אור וראייה, יצאת מהמכניות, נכון? אני כל הזמן עושה את זה, אני כל הזמן יש לי דיבור פנימי שחשבתי שהוא לא טוב, אני כבר לא יודעת הרבה פעמים. הדיבור הפנימי הוא מאוד חשוב שהוא יתעורר. כי כל עוד הדיבור הפנימי קוטע את החלימה של התודעה. זה אומר קוטע להתעסק עם העתיד ולהתעסק עם מה שהיה. וברגע שעובדים עם התחושות והנשימה, אז גם התודעה מתרגלת להפסיק אפילו את הדיבור הפנימי. זה נותן איזה מין איזון כזה. הכל אינטגרלי, הוא משתלב ביחד, אל חשש. כן, זה לא דבר שהולך נגד השני. זה הכל משלים. אז נעבור לסלוק הבא, שזה קטע 41. As he speaks, thus tormented by the afflictions of the world, which is like a forest on fire, and seeking his protection, the saint eyes him with a glance softened with pity and spontaneously bids him give up all fear. אז נפתח את זה. As he speaks, thus tormented by the afflictions of the world. אז כשהוא מדבר, והוא בעצם tormented, מעונה, מעונה by the afflictions of the world. מה זה המילה afflictions? השפעות. פגיעות. נסתכל על זה. יכול להיות. יותר במשקל של סבל. אוקיי, אז תכף נראה את המילה. הוא מדבר והוא מעונה על ידי afflictions of the world. מהמסות החיים. כן, תרדות אולי. תרדות החיים בידי. אפליקשן זה A-F-F-L-I-C. מחאוב. לא, אני מוצאת מחאוב. מחאובים. אוקיי, ייסורים, מחאובים. אז הוא בעצם מעונה מהמחובים, יסורים של העולם. מעונה על ידי. Which is like a forest on fire.
אז בוא נראה מה הוא בכלל מצביע. הוא הרי הוא מצביע שאנחנו, שהתודעה תפנה את המבט פנימה ותראה את מה שהוא רואה. הרי אם הוא רואה משהו ואני לא רואה את זה, אז יש לי להתבונן פנימה ולבדוק, נכון? מעונה על ידי המחובים, או מה זה היה המילה? יסורים. יסורים של העולם. איך העולם יכול לגרום מחובים ויסורים? המחשבות שלנו, שאנחנו לא מקבלים את המציאות כמו שהיא. אוקיי. איך העולם יכול לגרום למחובים ויסורים? תופעות טבע שגורמות לאסונים, אסונות. אתה הולך רחוק. לא, יותר קרוב. היער, היער, הזכיר את זה. זה שיש לנו רצון ויש לנו ציפיות ואנחנו... והעולם לא... מה גורם לכולם מחוב ויסורים? שגם מקבלים מה שרוצים. רגע, רק הוא מדבר על עולם. אשליות. לא, הוא מדבר על עולם. עולם גשמי. מה גורם? נכון, עולם. הגוף. הגוף. הגוף הוא בעצם גורם למחובים ויסורים. כי כל עוד התודעה, המחשבה אני, מזוהה עם הגוף הפיזי, אז בעצם הוא נראה מקור המחובים והיסורים. כל הפעולות, כל המחשבות, כמעט של רוב האנשים הם סביב הגוף. הכל זה סביב הגוף. דאגות הם סביב הגוף. פחדים הם סביב הגוף. חוויה של מי שאתה היא לא סביב הגוף. מחשבות בעצם או ידע הוא משקף או מאיר לראות את המחשבות סביב הגוף. כלומר, יש מחשבות שהן יותר מופשטות שהן לא סביב הגוף. שיכולות גם לגרום לסבל? לא, הן מתירות את הסבל. זאת ההבדלה, וזה גם ידע. הרי התודעה היא יצרה אשליה ונאבדה בתוך האשליה שהיא יצרה, נכון? היא היחידה שיכולה להוציא את עצמה ולהתיר את עצמה מאותה אשליה. זה אומר, היא תעשה את זה בעזרת אותו כלי, מחשבה. כי התנועה שלה פשוט היא החוצה, ואז התנועה תתהפך והיא תהיה פנימה. למרות שאין החוצה ופנימה. רק נשאר כרגע בהחוצה ופנימה. לפעמים נדמה לי פשוט שיש הרבה סבל שלא קשור לגוף. תן דוגמה, אחת. תסכול שאני לא מצליח בתהליך פנימי. שיוצר כעס. אני כבר אבוד בעולם שהוא לא קשור לגוף. כן? מי כועס? לא יודע. אני שמזוהה עם מה? עם גוף פיזי. אני שם שיש לו צורה. יש לו מערכת של אמונות ורעיונות ודעות והעדפות. וגם גוף, אמונות והעדפות? כן, הכל זה סביב הגוף. אז בעצם מה הסלוקה בא ולעורר? שכל אחד יתחיל להתבונן כמה מחשבות יש לו במשך היום סביב הגוף, ואיך המחשבות האלה גורמות לסבל. מענה את התודעה בעצם. ולא רק שהוא אומר,
which is like forest on fire. זה אומר, זה עולה באש. זה כמו יער שעולה באש, אותו סבל, אותו עינוי. בעצם... למה הוא מדמה את זה ליער באש? הבנתי. או שאין לזה שום משמעות. יכול להיות בגלל שמתחיל בעץ אחד ומתחיל בקטן. זה מראה, אני חושב, את האינטנסיביות של הכאב הזה. אם גם, אם אני מסתכל על הדימוי הזה, הרי הוא מדבר על העולם, הוא בעצם מעונה מהסבל או מה... מה הייתה לי? ייסורים. ייסורים של העולם, ואז הוא מתאר את העולם כמו יער שעולה באש. יש בזה משהו נורא חיובי. ש... זה מתקלה. כאילו הוא מתקלה פה, דווקא האשליה מתקלת. שדבר ראשון הסבל הוא זמני. יש איזה דבר שמחלף. הוא חולף, כן. ודבר שני, הוא לא יציב. ומה עוד? אי אפשר לסמוך עליו. אפשר לתפוס אותו. יש לי דימוי, אני לא חושב שאני מחדש, זה כל פעם, כבר כמה דקות מאוד חזק. זה כמו שאנחנו חיים את החיים ואז קורה משהו, כמו תאונה, דרכים, משהו כזה. אז אנחנו כאילו מתפקחים. אז אנחנו פתאום, כבר לא זוכרים לאן מהרנו ומה עלינו בראש, פתאום מה שרואים שהחיים עצמם, השלמות, הם מקודשים. זה ככה, משל. כמו מה שאתה אומר, אבל עם הזמן שוכחים וחוזרים ל... אז פה זה הזמנה, בלי תאונה, לחיות את זה. נכון. כי מה שקורה, אחד התהליכים שקורים לתודעה זה שכחה. כן, שכחה, והשכחה קורית כל כך מהר. אתם נחושים להתחיל לעשות עבודה, לחקור את המחשבות, למקד תשומת הלב, להתחיל מיקוד. 5 שניות אחרי זה התודעה ברחה, עבר כל היום, ובכלל שכחתם... אני לא שוכח. ש... זה הדוגמה של כמה מהר השכחה. פה הוא בא ומנסה, תתעוררו. זה בוער, זה כמו יער שבוער על אש, הוא רק מקור לסבל. אם אתם לא מבינים את זה, אז כשתבינו, תבינו, רק זה בוער. וגם זה מצביע על כמה נחישות ורצינות האדם צריך להיות. לכן הוא התחיל בהתחלה, בעצם בספר אחר, זה מישהו אחר שהם לא יודעים מי השאיר את המילים האלה, הוא מתאר שהוא... השיער שלו עולה באש, זה הסבל. ואם נסתכל על זה, על הדימוי הזה, זה... אני לא חושב שאף אחד פה היה ממשיך לשבת ללא מעשה אם השיער שלו היה עולה באש. הוא ישר היה לוקח פעולה ועושה את המקסימום בשביל לכבות את האש. אם אנחנו לא מתייחסים לעבודה הזאת ואין את הדחף הזה, כמו שזה בוער לך, כמו שהשיער בוער, זה אומר אתה עוד לא מבין, אתה עוד לא מבין, לא התבוננת, לא הסתכלת מספיק לעומק כמה סבל יש בתוכך. ואיך, לא משנה אם את כל הפעולות שאתה ממשיך החוצה רק משמרות ויוצרות עוד, כי אתה עוד מקווה שאיזשהו חלק מהיער לא יישרף ויש תקווה. אתה מקווה שלפחות תישאר לך שערה אחת שעומדת ככה והיא לא נשרפה. כי אני שואל את האנשים,
בסדר. אנשים אומרים לי, אני ממש רוצה, ולא לוקחים פעולה. בתוכי זה אני אומר, מעניין, אם הם היו יושבים על להבה בוערת, אם הם היו ממשיכים לשבת, או היו מזיזים את הישבן וקופצים ולוקחים פעולה. ברור לי התשובה. זה רק מראה, ואז לפחות התודעה לא תמשיך לרמות ולשקר את עצמה. היא תבין, אוקיי, בסדר, רק אני לא רואה מספיק את הפגמים, אין לי מספיק דחף אז, זה אומר, לא בוער לי השיער עדיין. לא בוער לי השיער. רק מה התודעה לא מבינה? שהחיים קורים רק ברגע. אין לנו זמן לעתיד. זה לא אומר, בעתיד יהיה לי זמן לעשות עבודה. זה לעולם לא מגיע. בינתיים, כשהיא מאמינה שבעתיד יהיה לה זמן לעשות עבודה, היא מייצרת לה כל רגע מלא הפרעות והסחות דעת, שלא רק הן מסיחות את הדעת באותו רגע, הן ימשיכו למשוך אותה יותר החוצה. ואז בעצם היא מייצרת לה, לעצמה הפרעה. שהיא לא רק שהיא תמשיך, לפעמים ההפרעה הזאת היא גם דורשת, תובנית. אז מה זה אומר? אני אקח דוגמה. מישהו שהבין את החשיבות של העבודה ופתאום עולה התניה, רצון, משהו מהעבר והוא מאוד רוצה. עכשיו יש לו בחירה, אם הוא ייקח פעולה בכיוון של הרצון, על סמך זיכרון הוא מבין שיהיו כל מיני נספחים כנראה שימשכו וידרשו תשומת לב. האם הוא הולך להזין ולקחת פעולה לכיוון הזה? או האם הוא חזק מספיק לא לעשות פעולה? אם הוא מספיק חזק לא לעשות פעולה, שם הוא בעצם ניצח, ירוויח. אם הוא לא, הוא בעצם מייצר לעצמו משהו שאחרי זה ידרוש ממנו את תשומת הלב ולא יהיה לו זמן. אבל כמעט כל פעולה היא התניה, ואז נראה כאילו זה בלתי אפשרי לעשות את זה כל הזמן. נגיד גם לפעמים ללכת לעבודה, סוג של התניה. נכון, רק יש, נכון, זה להתחיל לראות על רצונות שהם יותר אז אוקיי, רצון ללכת לעבודה זה התניה, זה כמובן כתוצאה מפחד, כן? וגם אני לא יודע מה לעשות עם עצמי, אז לפחות אני אתן עבודה לתודעה, שזה בסדר, אין בזה פסול. רק מה, עכשיו אני יכול לייצר, ללכת לעבודה ולעבוד במשהו, או לעשות משהו שהוא פשוט, או אני יכול עכשיו לייצר משהו שידרוש ממני 18-20 שעות ביממה. אם אני הולך בכיוון הזה, לא משנה כמה אני מספר לעצמי שאני אפילו קורא בכתבים או מעמיק, לא יהיה לי זמן. זה הכל ישאב אותי, כי אני רוצה את זה, אני אזין את זה, אני אתן לזה משמעות. אז זה אומר, התודעה היא לא רואה מספיק, היא לא רואה את הפגמים, היא לא מבינה שזה אין הצלה, ולא בוער לה באמת בתוכה
לא בוער, השיער לא בוער. ואני מכיר מספר אנשים שנגעו והעמיקו, ואפילו מספר שנים. ופשוט איזה רצון עלה, וזה משך אותם כל כך חזק, איפה הם בשכחה. כל זה, זה תובנים, טבעו בתוך הביצה. ממש. כן, אז אני ניסיתי להמחיש דוגמה, דוגמה. אני יכול לתת עוד דוגמה. שאלה, אבל ידע שאתה רוכש, לפחות תחושה אצלי, שזה משהו שכבר בתוכך, אתה לא... נכון. זאת אומרת... הרוכש זה רק את רואה ומבינה מבפנים. נכון. רק מה, לפעמים ההבנה בלי חוויה מספיק, היא לא מספיקה. זה נכון, זה הנקודה. לכן אנחנו יכולים לדבר פה, אם לא יושבים, נהיים שקטים ומתבוננים, וחווים, אז התובנה היא חלקית. רק גם אם נשב בשקט ולא יהיה ידע, אז התרגול הוא גם חלקי, זה כנף אחת של הציפור. אז נדרש השילוב של שניהם. יש לי איזה תמונה בראש כל הזמן, שאני רואה את דיברנו על המאיה, דיברנו בעצם על הפנים שפונות החוצה והפנים שפונות פנימה. יכול להיות שבדרך חזרה פנימה, המאיה גם מבלבלת אותנו ונדמה לנו שחזרנו פנימה בבלבלות. זאת אומרת, איך אתה מבדיל באמיתות או חוויה ישירה, אי אפשר להתפתח, לא? אני אפילו לא מדבר על חוויה ישירה. פנים פנימה זה שהתשומת לב מעוגנת בסיפור המאיה, זה שתשומת הלב מעוגנת בשקט. כן? רק אם נסתכל החוצה ופנימה, אדם יתחיל לזהות ולראות מתי התשומת לב שלו החוצה, ומתי התשומת לב להיות פנימה. זה כל אחד שהוא אותנטי וכנה בתוכו, ומבדיל בין השניים הזה, כמה זמן מהיום הוא הפנה את המבט פנימה, וכמה מהזמן הוא הפנה את המבט החוצה. פשוט מאוד. כן, זה נותן... אני מרגישה שיש משהו מאוד קריטי בעניין הזה, שאנחנו נתפסים בו, שאפשר להתבלבל. כמו? כמו שאתה חושב שאתה עושה עבודה ושאתה עם המבט פנימה, ובעצם יש איזה, אני לא אגיד איזה לא בלוף, אבל כאילו שכנוע עצמי, שהנה, אני בסדר, אני עושה את העבודה, וזה לא עושה. כי ברגע שאני חושב שאני עושה עבודה, אני לא עושה את העבודה. כשאני עושה את העבודה, אני לא חושב שאני עושה עבודה, אני פשוט עסוק בלעשות הבדלה, חקירה לתוך עצמי, ריכוז, או תשומת לב במי שאני. זהו, זה מאוד פשוט. כשאנשים אומרים לי שהם עושים עבודה, זה כבר מדליק לי מנורה אדומה. יצא לך חרוז. כן, זה נותן אינדיקציה. כי גם האדם יכול להיות בשקט ואולי עשה לו. בקשר לדוגמה שהבאת, אני רק רוצה לשאול אם הבנתי נכון מה שאתה מתכוון. כשאני עומד מול התנאיה, אני ער לזה שזה התנאיה. אז אם אני מבין אותך נכון, אני לא יכול להילחם בזה חזיתית, אבל אני יכול כאילו למשוך לכיוון יותר של התבוננות פנימית. אני לא יכול שלא ללכת לעבודה, או אפילו לא לאכול, כל מיני דברים כאלה.
זה אומר לעשות עבודה, זה כמו שקיבלת תרגול מסוים, האם יישמת אותו או לא. אם יישמת אותו, אז קורית עבודה. אם לא יישמת אותו, אתה יכול להגיד שאתה עושה עבודה. אתה מבין? תישאר בדברים פשוטים. יישמת אותו? התחלתי. לא, רק זה לא התחלתי, זה אם יישמת או לא. תראו, זה לא הרי זה כל רגע מתחילים. מחשבה מופיעה, זה מתחיל, היא משלימה את עצמה ונעלמת, זה נגמר. ואז מחשבה חדשה מופיעה, זה מתחיל, היא משלימה את עצמה והיא נעלמת וזה נגמר. אז זה האם יש יישום או לא. אחרי. זה מה שחשוב. וזה כל אחד בינו לבין עצמו. גם אף אחד לא יכול לעזור לכם בזה. זה היופי. איזה מזל. זה רק כל אחד בינו לבין עצמו. הוא ימשיך, הוא מתאר את זה. בוא. אני רוצה לשאול קודם, אמרת שכשהולכים החוצה, העשייה, אז אתה יוצר לעצמך עוד מכשולים גם בדרך וכן הלאה. נכון? משהו כזה. הפרעות, הפרעות. יוצר עוד רצונות נוספים, כמו שאמרת, אתה הולך לעבודה, אתה עובד כבר 18 שעות, אתה רוצה יותר ויותר. אז בעצם אתה צריך, כאילו מה שאתה מכוון זה עשייה שהיא לא עשייה, כאילו, אבל אני חשבתי שכן אפשרות של עשייה, תוך כדי התבוננות פנימה כל הזמן, אז זה עשייה שהיא מנטרלת את האפקט של היציאה החוצה. אם זה פעולה בלי הצמדות לתוצאה עתידית, זה כבר טובה, וזה לא מספיק, זה איפה התשומת לב יכולה להיות באותו זמן. בדיוק, תשומת הלב, לראות איך את המנגנונים שלי פועלים, תוך כדי שהם פועלים כבר, אפילו שהם פועלים החוצה, לראות את זה קורה. אז זה מנטרל. אז זה להפנות מבט פנימה. כן. אתם תשימו לב איזה פעולה גונבת את תשומת הלב לגמרי, ואיזה פעולה תומכת להפנות את תשומת הלב. זה כל אחד, בשביל שלא ייווצר פה איזה רעיון, איך הדברים צריכים להיות, ומה לעשות או לא לעשות, כי אז מישהו יכול לבוא ולהגיד, אז אני לא אמור ללכת לעבוד. בדיוק. זה לא הסוגיה. זה איך אתה מונח בתוך העבודה שלך? איך אתה הולך לעבודה? כן, אפשר להגיד שזה מיקום. איפה המיקום ומה הגישה? גישה זה אומר איך אתה ניגש לכל מחשבה, רגש או תחושה שמופיע. אפילו הייתי אומרת שדווקא היציאה היא הדרך להיכנס פנימה. כי אז נחשפים לך כל המנגנונים שמפעילים אותך החוצה. אתה מבין מה אני מתכוונת? אם יצוף הוא גם בלי. אוקיי, בסדר. אני לא חושב שזה... זה עוד פעם. הדרך החוצה היא פנימה. בין אם זה היא פעולה פיזית או לא פעולה פיזית, זה לא כל כך משנה. כי יכולים לנהוג וזה פעולה פיזית, רק עצומת לב במקום אחר. נכון? אתם יכולים לחקור את המחשבות, יכולים להירכז, יכולים להתבונן. לעומת זה, אם אתם נוהגים ומדברים עם מישהו ושומעים מוזיקה ו... אז אתם כבר... זה כבר אחר. גם כששקטים, זה כבר טוב יותר. כשעוד קצת סוגרים את הפה, כי אז אפשר לראות את המחשבות. איך אתה מתייחס לפעולות כמו... פעולות של אומנות, של ציור, נגינה, אומנות לחימה, ששם הנוכחות... ברגעים המסוימים של היצירה, של העשייה הזאת, אז הנוכחות היא מאוד חזקה, הרבה פעמים אין מחשבות גם.
איך אתה רואה את זה במסגרת הזאת שאנחנו מדברים פה? תלוי כמה זמן מקדישים לזה. קודם כל לדבר עצמו, כאילו, לא, לא קשור לזמן. זה יכול להיות גם רבע שעה, נחלפת חצי שעה, אני לא... כאילו... כשיש נוכחות, זה גם סוג של ריכוז, זה סוג של נוכחות, זה סוג של זרימה כזאת שקורית. פחות מחוויות שלי, אני לא... אני לא מתייחס לזה, רק זה הכל תלוי איך את מתייחסת לזה. אני אין לי התייחסות לזה. רק זה הכל תלוי איך, איך בתוכך. אני יודעת שבחוויה שלי כשזה קורה... זה סוג של שקט, זה עשייה, אבל חוויה של סוג של שקט. בתנועה בוודאי, שיש נוכחות לתנועה, זה ברור. במגינה שזה יותר, עוד יותר אקטיבי, עבורי לפחות. בראש יש שקט. מהמחשבות הרגילות, מהקונפליקטים הרגילים, כמו שאתה אמרת, אני לא חושבת על מה אני אקנה, או מה אני צריכה ומה אני לא, וזה ודאי שיש שקט לזה. אבל יש עוד מעבר לזה, מעבר לזה. העניין הוא שעוד פעם, כמה זמן מקדישים לזה, זה הכל. כי אם מישהו יקדיש את מלוא הזמן לזה, התודעה לא תשתחרר ככה לעולם. אם זה חלק ממה שהוא עושה, והוא מקדיש את הזמן לזה, כמו שמישהו אחר היה מקדיש את הזמן למשהו אחר, והוא מקדיש את הזמן להפנות את המבט באמת פנימה, בלי לצאת החוצה, כי גם עם הגוף, כשנוכחים עם הגוף בתנועה, יש הזדהות. זה לא יתיר את ההזדהות. גם לא יוגה. ולא צ'יגונג, ולא טאי-צ'י, ולא כל ה... ועבודת אנרגיה. הוא גם בכתבים מדברים על זה, רק מי שמתבונן פנימו, הוא חווה וזה נושר לו. גם בחוויה מבחינת התודעה והגוף הזה, הרבה שנים עבדתי עם הגוף. הרבה שנים זה אומר, אולי זה לא הרבה. זה מ-90, זה לפחות, יותר מ-10 שנים. 12 שנה. ברציפות, יום-יום. וזה נושר. זה חייב לנשור. מה נושר? אפילו התרגול או העבודה הזאת. וכשהייתי במחיצת אנשים שהתבססו בתוך עצמם, הם כולם מדברים, אחד מהם דיבר לחתוך את זה אז כשנפגשתי איתו. הוא אמר לי, תחתוך את זה. רק זה נשאר, כי לא הייתי מוכן. ואחר בכלל אומר, ברור שלא, זה הסחת דעת. אז נחזור רק בשביל למקד את זה, זה כמה זמן... כי הזמן זה הדבר היחידי שיש לתודעה בשביל לחזור חזרה. כן? ואני אתן את האנלוגיה, אני נתתי אותה בעבר, זה אם אני בבית, ואני מחליט לנסוע, ואני נוסע מפה עד לאילת וחזרה. וזה לקח לי 12 שעות, ונסעתי 500 קילומטר. אני באותה נקודה פתיחה. אני בבית שיצאתי ממנו, נסעתי 15 קילומטר, לקח 12 שעות, אני באותה נקודה 12 שעות פחות. מה עשיתי ב-12 שעות האלה? זה מה שהכי חשוב.
האם התבוננתי פנימה? האם קרתה חקירה? האם קרתה הבדלה? האם קרה ריכוז? האם התודעה התמקדה על מי שאני? ב-12 שעות האלה, זה מה שחשוב, כי אני 12 שעות במינוס, שלא יחזור. אז זה מה שחשוב להבין, זה כמה זמן מקדישים את תשומת הלב באמת להפנות את המבט פנימה. אפילו עכשיו המבט יותר מופנה פנימה, רק זה עדיין יציאה, הדיבור הזה. וההקשבה, למרות שהיא יותר פסיבית, זה עדיין יציאה. רק זה בונה איזה משהו שכשהולכים מפה, יוכלו, כל אחד יתחיל להתבונן ויעשה re-evaluation. הוא הערכה מחדש, רגע, שאני לא אבלף את עצמי. או אני אבין מה נדרש, וכמה שעות. אני מקדיש מהזמן, אני מקדיש באמת להפנות את תשומת הלב פנימה, זה הכל. כי עוד פעם, זה כל אחד בינו לבין עצמו, אף אחד לא יעזור לכם בזה, ולא רק זה, רוב האנשים ידאגו למשוך את תשומת הלב החוצה. כמו שאמרה דינה, בעצם כשאני עושה כלים, מניחה כלים, אני יכולה להסתכל פנימה. נכון. אנחנו עוד פעם לא מדברים על הנואנס של מה הפעולה הפיזית. ההבנה, כל אחד בינו לבין עצמו, ומה הוא יוכל לראות בתוכו. מתי הוא כן מפנה את המבט פנימה, ומתי הוא לא. נדרש ממנו לתודעה לתפוס כשהוא לא, ולזהות את הפגם בזה, ולזהות מה קורה לו. ולראות מה האיכות של החיים באותו רגע. רק אז הוא יתחיל להפנים להפנות יותר את המבט, כי הוא יחוש שהאיכות היא שונה. יש עומק, יש יותר מלאות, יש יותר נוכחות, יש יותר בהירות, יש הרמוניה, יש שקט. יש עבודה. זה הכל. על זה בעצם הספר הזה ויבקה, בעצם זה היעלום שבכתר של ההבדלה. אפילו מה שאנחנו מדברים מעורר את היכולת הבדלה ביום יום, בתודעה, כמה זמן ואיפה, איך היא מפנה את תשומת הלב, החוצה ופנימה. יכול קצת להרחיב שוב על ההבדלה? קצת לדבר על זה? זה הבדלה. מה שתיארתי, להבדיל בין מתי התודעה, כמה זמן אני מקדיש, התודעה מקדישה לצאת החוצה, וכמה זמן היא מקדישה להפנות את המבט פנימה. זה הבדלה. הבדלה זה בין מחשבה לחפץ. בין המחשבות על המציאות לבין המציאות עצמה. הבדלה בין נשימה לבין זיכרון או דמיון. כן, זה הבדלה. ואז יש הבדלה אחת בין מחשבה אחת למחשבה אחרת, והבדלה בין מי שאת למחשבה. רק ההבדלה, בשביל שהיא תחלחל עמוק, היא לראות אותה בכל דבר בחיים. התודעה מבדילה, האישיות, האגו שמזדהה עם הגוף הפיזי, עושה הבדלה. רק האגו עושה רק הבדלה אחת בין החפצים של העולם. או כן, זה ההבדלה היחידה שהיא עושה. זה אומר האגו עושה הבדלה בין נעים וכואב וטוב ורע. זהו. עכשיו תשימו לב שבעצם כל ההבדלה של האישיות של האגו, מה שמניע ביום יום, אוהב לא אוהב, רוצה לא רוצה, טוב רע, נעים כואב, אם נעים רוצה עוד, שימשיך יותר. אם רע, רוצה להיפטר. אם נעים, פוחד לאבד. אני שוכח לאותו רגע שזה יחלוף הרבה פעמים.
כי אני רגיל כל כך להתמקד בזה, כאילו זה הכל, זה הדבר הכי חשוב, כי אני מתרגם את זה כאושר. ברגע שיש הנאה ואני מפחד לאבד, התודעה כבר איבדה את זה, כי היא נעה מהנאה. התשומת לב זזה, נכון? לעתיד. נכון. זה כמו אומר, אני רואה שקיעה ואני אומר, וואו, הלוואי שיהיה פה את החבר שלי גם, כבר זזתי מהשקיעה. או שאתה פשוט מצלם את השקיעה. שיש שאני אוכל לראות את זה באלבום. אני רציתי להגיד שמה שאני חווה מאוד חזק, שיש הליבה או התשתית לכל הניסיון או רצון לשמר את התמצית, זה כמה בן אדם חווה את עצמו כמשמעותי וחשוב. לא שהוא חושב ככה, אלא שהוא כך, ואז מאוד כתוצאה, מאוד מזהה את מה שדיברת, אז הוא יתפוס את זה בשמחה וידבוק בזה. וככל שהוא לא חווה את עצמו כראוי וחשוב, אז הוא ייתן לכל מיני דברים להסיט אותו מהמקוד, מהדרך. נכון. כי בגלל זה מאוד מהותי שכל אחד יחווה את עצמו. עצמו זה אומר שקט או נוכחות מודעת שלא משתנה, או דממה מוחלטת, או לא משנה איזה מילה מצביעים על החוויה, ככל שחווים את זה והתשומת לב מעוגנת בזה, זה הולך ומתעצם, ואז זה כל כך בהיר שכל מחשבה היא גם לא משנה והיא גם לא אמיתית. ועדיין ההתניות יעלו וחייב שתהיה נחרצות להסב את תשומת הלב מהן. אנחנו יכולים לעצור עם הריבקה.